אני מוצאת שאנשים נמשכים לפוקוס, לנקודה שחשובה בתוך התמונה, וזה בדרך כלל דמות. את יודעת איך שאני עובדת יחד עם בעלי, שאנחנו מכינים רקע לתמונה, ואחר כך אנחנו מחפשים דמויות, כמו שאת רואה כאן בחלונות ראווה, כל דמות היא באה ממקום אחר. אנחנו עושים מין מונטאז', מין גלריה של דמויות. יש לי גם תמונות שאין בהן דמויות. זה לא בהכרח. אני חושבת שהדמויות, יש בהן משהו שמאוד מרתק אותי. לא מכיוון שהן דמויות אנושיות וממקדות את הצופה, אלא מכיוון שהן מוסיפות עוד סיפור לעבודה. הנוף חי באמצעות התנועה של הדמות. וגם אם הדמות יושבת עם מטריה אדומה ומצפה, הנוף חי בזכות הציפייה שלה. ויש כאן משהו שהדמויות האלה בעיניי גם מייצגות אותך בתוך הנוף. כי כמו שדיברנו לא אחת, התמונות האלה עוסקות באיזה נופים רחוקים, באיזה מסעת נפש, בגעגוע, במקום הזה שאת אולי נולדת בו, אירופה, מזרח אירופה, בודפסט, המקום הזה שזה נופים אחרים, נופים מושלגים, נופים אפורים, נופים שבתוך האפור את מוצאת תמיד איך למקד את הצופה גם לזה שיש אור בתוך האפור. כי את מאוד צבעונית בצורה שאת פועלת בתוך העבודה. מה שמושך אותי במיוחד, עוד לפני שאני מתחילה לצייר, זה הצבעים. והרבה פעמים אני מוצאת נוף אפור, כמו שאת אומרת, ואני כבר מראש, אני רואה בדמיוני איך זה ייראה כשזה יהיה צבעוני. יפו היא לא בדיוק מקום יפהפה, אפילו שאנחנו אוהבים אותה. ואני, כשאני ניגשת לציור, עוד לפני זה, אני רוצה לייפות את המקום. אני רוצה לראות אותו כמקום צבעוני ומושך, ולכן הצבעים המיוחדים האלה, כמו הגגות בצבע ג'ינס, זהו, זה מה שאני אוהבת. אותו דבר לגבי התמונה הזאת. כאן, כרגע היה כאן מישהו ששאל אם זה מקום בברצלונה, אמרתי זה לא מקום בברצלונה, זה דווקא בתל אביב. והמקור זה מלון בתל אביב שכולו אפור. גם הכיסאות, הכל אפור אפור. ואז כשאני ניגשת לזה אני אומרת בוא נייפה את זה ובוא נעשה את זה צבעוני. וזה מה שאני עושה, כיסאות כל אחד בצבע אחר. זה מה שנותן לי את שמחת חיים, בוא נקרא לזה. ואני חושבת שבמפגש שלך עם הבד ועם הצבע, א', את פתוחה מאוד לשינויים של הנוף, ולהביא באמת את היפה והטוב ויותר מכך לתוך העבודה, בצורה מאוד מאוד מתכוונת ומדויקת. מדויקת לתחושות הפנימיות שלך ומדויקת לסיטואציה המצוירת. זה פן אחד. בעבודות האלה, ובעיקר בעבודה הזאת, רואים פן נוסף בצורה שאת עובדת, שאת מפרקת את העבודה לתת צורות וכתמים, ואת מסוגלת לבנות את העבודה במין סוג כמעט סיזיפי, שבו את מפרקת ובונה את הצורות והצבעים, והשלמות היא נמצאת אצלך יותר בדמיון מאשר במשהו אחר, ואת מאמינה בה. את מאמינה שזה יתחבר הכל ביחד, ובסוף את גם מגייסת אותי להאמין שהדבר המורכב הזה יהפוך להיות לנוף, שיש פה איזה שהם מרפסות, או חוטים, או חוטי חשמל, או משהו כזה, והמסע הזה שאת עושה, בעיקר בתוך עבודה כל כך מורכבת, הוא לוקח גם את הצופה לתוך המורכבות הזאת. וגם הוא הולך ובונה את זה איתך, ונכנס לתוך החלל, ונכנס לתוך העומק, ונמצא בחלל הקדמי, ונמצא פנימה בפרספקטיבה, ונמצא בחלקים החשוכים, ובחלקים המוארים, ומאוד מאמין לתהליך. ומהבחינה הזאת, עבודה מהסוג הזה, שיש בה הרבה מאוד חיתוכים בתוך המרחב, וחלוקות, היא הופכת להיות שפה בפני עצמה.
וזאת אחת העבודות שזה מאוד בא לידי ביטוי, וזה דבר שמאפיין מאוד את הסגנון עבודה הזה שלך, שעסוק בזה, הוא לא עסוק במשהו אחר, בצורות, בצבעים ובחיבור ביניהם, לבנות איזה שלם נופי כזה, בלתי אפשרי מבחינתי. ויש פה עוד נקודה שהאורבניות, שהיא כל כך נכון, אפורה מטבעם, היא הופכת להיות כאן איזשהו חלל צבעוני שמדבר את הצבע, והופך את העיר באמת ליפה ממה שהיא. הדבר הנוסף שמושך אותי בציור זה הצורות. והצורות משום מה זה צורות גיאומטריות, וכבר שאלו אותי אם אני למדתי ארכיטקטורה, ואם אני רציתי להיות ארכיטקטית, אמרתי לא. אבל באמת לא יודעת למה, אבל מאוד מושך אותי הגרידים האלה, הריבועים הקטנים האלה, ובעצם מה שאני עושה אני ממלא אותם. ואני לא יכולה לתאר עד כמה שזה כיף למלא את הריבועים ולראות איך שזה מתחבר ביחד. והמניע העיקרי שלי, כשאני מתחילה לצייר, זה לראות מה יצא. זה סקרנות. אני מדמיינת משהו ואני רוצה לראות האם זה באמת יצא ככה, האם זה אף פעם לא יוצא ככה, זה תמיד יוצא אחרת, אבל אני די אוהבת את התוצאה. העבודה הזאת, יש בה עוד משהו שהייתי רוצה להתייחס אליו, המקצב שיש בתוך העבודה. המקצב נוצר באמצעות התנועה של הכתם והכניסות של הצבע שהן לא צפויות. קודם כל, אם נסתכל באזור מסוים בעבודה, אנחנו רואים פה את רמת ההפשטה של הנחת הכתם, ואת הריתמוס שיש בתוך כל כתם בנפרד. אם תיקח כאן כתם כל כך קטן, תראה איזו התרחשות מורכבת יש בו. ומה שמאוד מעניין זה הדברים שחוזרים על עצמם, או ברמה של צורה, או ברמה של צבע, כמו האדומים כאן, שהם מייצרים ממש סוג של ריתמוס שהעין רצה מכתם לכתם ומייצרת תנועה משל עצמה. ולכן העבודה כולה היא ממש מקצב, ריקוד, מודרני, עכשווי.